בוקר טוב, נוי. תודה רבה. קודם כל, תודה ליום אימון כושר שעשית לנו. אז איך התרשמת? אז ככה, אמרו לי שאני אגיע, אמרו לי קודם כל אני מאמן כושר מקצועי, אמרו לי להגיע לאמן הליכת בוקר, קבוצה שנקראת סבתא צעירה. אמרתי, בסדר, סבתא צעירה, נגיע, נעשה הליכת קלילה, סבבה. לא ידעתי, לא היה לי מושג שהולכים לאמן אותי בסופו של דבר. אנרגיות גבוהות, אני אלעתי במקום. אני מכיר קבוצות, יצא לי לעבוד בבתי מלון, אני מאמן קבוצות. אני יודע איך זה מתנהל מבחינת קבוצות שמגיעות לבתי מלון, את הסדר יום שלהם, איך זה עובד. יש פה רמה אחרת לגמרי, חיבור מדהים בין חברות הקבוצה. אנרגיה מטורפת. אני נתקלתי מעט מאוד פעמים בקבוצה כזו גדולה עם המון אנרגיה. כי כשברגע שיש הרבה אנשים, מאוד קשה לשמר את האנרגיה הגבוהה. יש חלק שיש להם ציפויות אחרות וחלק יש פה ליכוד מטורף, ואני פשוט בשוק, לטובה כמובן. ומה שהיה באימון הזה של שעה הליכה, מדהים, גם החולצות, שפו, זה נראה טוב. אני הבנתי שהן מגיעות גם לחלק כמעט לכל מקום בעולם, אז אני גם מודה לכם על ההליכה הזאת ומאחל לכם המון בהצלחה. תודה רבה לנוי. חברות יקרות, סבתא, בכל מקום את מוזמנת להצטרף לקבוצה שכל כולה טוב, שכל כולה אהבה, קבוצת סבתא צעירה, ואת זה אומר לכן בחור צעיר, נוי, מאמן כושר, שפגש את קבוצת סבתא צעירה פעם ראשונה באילת,